אני מצטרף. שרת אופנוע. אתה בא איתי. שרת אופנוע. שתוק שנייה. גם אני מצטרף. יאללה, יניב. נוהגים להצל. נוהגים לפלוח לגעת. יש זמן עצוד. אתה רוצה לראות איך הטנק בא אליך? אתה רואה אותי מרחוק? לא, זה לא הגיוני, אתה עושה פניות חדות מדי. נכון, כמו שאני טס איתך, נכון? עכשיו בוא סתכל, אתה רואה את הטנק שלי מרחוק? תעצור שנייה במקום ותן לי להראות לך. איך את יחד פחדן? אין לי מילה אחת. תן לי לה... תן לי להראות לך. אני אומר... אוקיי, יניב, אתה רואה את הטנק שלי? יניב, אתה רואה את הטנק? אני מראה לך. תעזוב את הטנק. יופ. מקובל עליי. יופי. יניב, רואה את הטנק? זה... כאן גם. אתה מעיד יפה, אני צריך לך יופ. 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 אתה פנית פעם. יופ. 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 איפה אתה? אתה רוצה טנק? קבל טנק. איפה אתה? משתגע לי. שומע אותי? כן. אוקיי. יניב, תעצור פה שנייה. תסתכל. תעצוב. אני רוצה להראות לך שנייה משהו. יניב כלב רע. תסתכל, אז קיצר, יניב תעזור. מי אמר את זה? מי הזה ושאמר את זה? אני שולח עליו את הטנק הזה. אני אמרתי. הוא מאחוריך, תעזוב את הטנק. אתה בא איתי. תעזוב את הטנק. אני צריך את הטנק באיזה. איפה הוא? זה היה קצת משהו. יניב, הנה אתה חתיכת מניאק, יש עסק גמור איתך. יניב, אני רוצה שתסתכל שנייה. רואה את הטנק? יניב, רואה את הטנק? ככה, זה מה שקרה, אוקיי? איפה אתם? תעשה את הפניות אידיות יותר. יניב, מה שלומך? מה עולה? מה הולך על הטנק? אין לי מושג. ראיתי מישהו עובר במחמש. אתה יותר. רגע, איפה אריאל? עסקה, רוצחים את אריאל. איפה אריאל? הוא מתחיל לשחק עם חלונות, בוא אני אזמן לו, אני עושה לו ספאון רק באזורים מנוגדים, הוא לא משחק כיף, הוא משחק כמו זבל. אתה באמצע שום מקום. אני יודע גם לעוף, אל תדאג. בוא נראה את ההקלטה, יניב. רגע, יניב, יש לי מישהו למעלה על פסקלות לסגור.
אתה אומר לי בכוונה. אוקיי. אתה נפלת? המים. אין בעיה, גם הטנק יכול להגיע לשם. אתה במים? אוי, כנוק. שרק. טנק יבוך ואתה נפל מקום. אתה מתת? איפה הוא מתחבא? טוב, אני כבר חפה עם מי אני בוא. אני מצטרף, יעדים. אני בוא, אם אתה תטוס לחלומות שלנו, למעלה. אם הוא היה בפלטפורמה הייתי עושה משהו כזה, אחד אף אחד יורה. למה אני עולה לפלטפורמה? יעני, תוציא את הנשק וקח אקדח. אתה יורה, אני מטיס. איך אני? כמו מסוק. אני מפחד. אתה בעד? אתה בעד? תן לי שנייה. קום שנייה. קום שנייה, קח נשק. יש נשק שאני רוצה ספציפית. אתה לא נוהג, אתה רק יורה. אני זה שינהג, אני זה שיתוס לך. מקובל עליי, תן לי רק שנייה אחת. וואי, זה כיף קלאסי של ג'ימוד, זה כיף קלאסי של ג'ימוד, לא בלי אדונים. אביב? אני רואה את האופנוע הזה. אתה מה? תתקן אותו. תיקנתי. יופי. תן לי לקח את הנשק הזה בבקשה, מקרוב. אני לקח את השוטגן? את הנשק הזה, מרחוק. את הנשק הזה. במקרה יקרה משהו. רגע, רעש. למה אני רואה את זה בתור ארור, את הנשק שאתה מחזיק כרגע, יניב? את הנשק הזה מכירו יעבור. אני רואה שיש לי ילד שמתעצבת. ואת הנשק האהוב אליי ביותר. אני... הנשק האהוב אליי ביותר, איפה אתה? אני רואה את זה. איפה אתה? נשק אהוב אולי ביותר. אוקיי, בוא נתחיל. תעלה. RPG. מתחיל את המשחק. רגע, רגע, רגע. אתה יודע מה? תעלה. כן. היית חייב RPG. תלחץ פעם עם C. C ו-C. יאני, למה? פנטסטי. יאללה, נתחיל איתו עם הנשק הזה הראשון. אני מוכן, אני אנסה כאן. אני מוכן, איפה? כאן בפלטפורמה למעלה, אתה לא רואה אותו? אבל אקסה הוא סתם עם השילד הזה, הוא לא מעניין. חכה רגע, חכה, לא, אל תעת, אל תעת. אוקיי. תמשיך, תמשיך לזוז, כל הזמן תמשיך לזוז. יפה. תמצא אותו. הפלתי אותו. הפלתי אותו. אין בעיה. למצוא אותו, אוקיי. תמצא אותו. יש טיל עוקב אחריו, תדאג. תמצא אותו. תמצא את המניאק הזה. אם הוא מתחבא לתוך בית אני נותן לו קיק. לא, לא, אל תיתן לו קיק, כי אני פשוט יורד לתוך הבית. אבל זה... דפה מהפלטפורמה. אה? נפל לי עוד דפה מהפלטפורמה. מאיפה? לספון. אתה לא בספון. אני כי אתה לא רואה פיזיקל ככה. הנה הוא. זה לא תמכר. אולי למעלה, אין בעיה. אריאל. אריאל. יא מטומטם! אין לבוא